שלום לכל החברים הנחמדים. היום אנחנו באוגוסט 2024 וזאת גלי לוסי עם עוד סרטון וידאו, שאלות שאתם שואלים אותי ואני עונה לכם בפריסות. היום נדבר על מה עתיד מערכת המשפט בישראל. אז ניקח את ערכת הקלפים, זאת היא ערכת הקלפים. הקלפים הם לא שלי, הם של אן מריה דלד לנורמנד, שהמציאה אותה מלפני 400 שנה, וקירו מרג'טי, האמן האיטלקי הצייר, צייר אותה מחדש לפני כעשור. ניתן למצוא קישור לרכישת הקלפים האלה אצלי באתר, קונים אותם באמזון, ויש גם את חוברת הלימוד של הקלפים בעברית, אנגלית, רוסית, גרמנית ועוד שפות. אצלי באתר יש קישורים, הספרים, חוברת ההדרכה נמצאת גם באמזון, הקישור אצלי באתר. נתחיל. פותחת את ערכת הקלפים, לוקחת את הקלפים, שמה את הערכה בצד ומתחילה לערבב את הקלפים. שואלת בלב, אני לא חייבת לשאול בעל פה, אפשר גם לשאול בלב את השאלות כשאתם פורסים קלפים, אבל אני אגיד בקול כי אנחנו עושים סרטון. מה עתיד מערכת המשפט בישראל? אוקיי, השאלה הראשונה שאני רוצה לדעת, אנחנו כולנו רוצים לדעת, האם מערכת המשפט בישראל היא הוגנת או מושחתת? אז יש לנו את הערבוב של הקלפים, איך מערכת המשפט בנויה, האם היא הוגנת, האם היא רודפת צדק או האם היא מושחתת. בואו נראה את אופייה של מערכת המשפט בישראל. יכולה לקחת מהאמצע קלפים ואני פורסת. אתקרב עם המצלמה כדי שתראו יותר טוב. בסדר? אוקיי. אז יש לנו את הכלב, יש לנו בשורה ויש לנו עכברים. מה זה אומר? כלב תמיד בפריסות, נכון, הוא יכול להביע על כובעים לבנים וכו', יש לזה כמה משמעויות. כלב בפריסה יכול לבשר גם על חבר. אז יש לי פה איזה סוג של ידיד נאמן שנמצא לצידי, אבל יש בשורה לגבי הידיד הנאמן הזה שנמצא לצידי, כי הוא מאוד מושחת. עכברים. מי שמכיר את הפריסות של הקלפים, בכל ערכת הקלפים, 36 קלפים, עכברים הם הקלף הלא טוב. אי אפשר לסווג אותם למשהו טוב, אי אפשר לפרשן את הקלף הזה למשהו טוב. הוא תמיד לא טוב. אז מה זה אומר? יכול להגיד כמה דברים, כי הקלפים תמיד מדברים בכמה אופנים. אז יש לי פה משהו שהוא נראה לי חברי, נחמד, צודק, מגן. מה הכלב עושה? הוא מגן עליי, הוא שומר עליי. אבל יש פה אישה, יש לה מכתב ביד, והיא מפרסמת משהו, והיא מוסרת משהו, והיא מדברת על שחיתות, או על משהו שהוא לא טוב. עכברים תמיד הם מתחת לפני השטח, וזה לא דבר טוב. בסדר? עכשיו, אם אני רוצה לקרוא את הקלף הזה של הכלב לגבי הכובעים הלבנים, אז איך אני עושה את זה? אני אומרת, הכלב, הכובעים הלבנים, מה האישה עושה? היא חושפת, היא מספרת, היא מגלה סודות. על מה? על השחיתות הקיימת במערכת המשפט בישראל. אז זה לא משנה איך אני מסתכלת על זה. כובעים לבנים, חברים טובים, מתגלים כעכברים. לא טוב, עכבר הוא לא דבר טוב בפריסת הקלפים. בואו ניקח מאמצע הפריסה, ניקח מפה. יש לי עצבות, יש לי מוות או סיומות, ויש לי להלקות. אז מי עושה את זה? כובעים לבנים, אם אנחנו קוראים את זה לפי הכובעים הלבנים, אז כובעים הלבנים מגלים לנו את השחיתות במערכת המשפט, נכון? יש פה משהו טוב. או לחילופין, כלב, ידיד נאמן, מתגלה כעכבר, משהו תככן, משהו שלא חשבנו לרגע, כי עכברים תמיד מחרסמים מתחת לפני השטח. נכון, אין פה שקיפות, כי כל מה שנעשה, עכבר זה משהו שהוא זדוני. אתה לא רואה את המעשים שלו מול העיניים, זה הכל מאחורי הקלעים, זה עכברים. אז העכברים הם עצובים, מספרים על מה קורה איתם. הם עצובים כי הם מתחסלים.
נגמרים, מושבתים. נכון, הכוח שהיה להם הולך ונגמר, כי הם מולקים, מישהו נותן בראש. מי נותן בראש? כובעים לבנים. בסדר? אתם רואים? זה לא משנה מאיפה אני אוציא קלפים. אני עושה את זה יחד איתכם. בואו נמשיך ונראה. ההמשך של הפריסה, מה אומר? הרבה עצבות, נכון? הכובעים הלבנים עושים להם הרבה עצבות. הכובעים הלבנים גם עצובים מכל מה שקורה מהמערכת המשפטית בישראל. בסדר? הם רואים את זה, מזדעזעים. זאת אומרת, יש לי פה כלב, הוא חושף, כובעים לבנים, חושפים את העכברים. העכברים עצובים, נגמרים, מתחסלים, עוברים. המערכת כולה מתרסקת וגם מושפלת, מבוקרת. הם חוטפים על הראש, הרי מה זה שוט? שוט זה לבקר, מה שהם עשו כל החיים. עכשיו החסידה מחזירה להם את מה שהם עשו לנו. מרכז הפריסה, מוות, סיום. לא רואים את המוות שלהם, לא רואים את ההתמוטטות שלהם, נכון? כי יש עדיין שרידים. איך הכובעים הלבנים עושים את זה? הם נותנים בראש, והם נותנים את זה בכמה אופנים, כי זה מדבר על כמה. ולכן הם עצובים. האם יש מסה שעצובה? כן. המסה שלהם, של העכברים, בגלימות החמודות, הם מאוד עצובים. פריסה מאוד משעשעת. לא חשבתי שזה ככה יצא. טוב, אז יש לנו הרבה ביקורת, לא רואים שהם נעלמים, לא רואים מה הכובעים הלבנים עושים להם בכמויות, נותנים בראש, מול מי? לגמור את העכברים. בסדר? מה עוד? בואו נערבב טיפה, ככה בכיף. חוזה ציבורי ושמחה זמנית. סליחה על הגרון. כשמדברים הרבה, הגרון כואב. אז יש לי פה הרבה עצבות מטעמם, כי הם אינם, לא מה לעשות, נגמרים לאט. אימפריה נופלת. האימפריה שהייתה להם, כל מה שהיה, הוא העצבות, נגמר. יש לי פה השפלה, יש לי פה ביקורת, הם נחשפים. הרבה חשיפות, הרבה נותנים בראש. הם נותנים בראש לאחרים, הם מנסים. לא הולך, מה הם מנסים לעשות? בלגן, נכון? בציבור. נגד חרדים, נגד קשקושים. לא הולך, נגמר. כל המעשים שהם יעשו, הסתיימו במפולת. זה נגמר. בסדר? 8 מדבר על סיומות. 6 מדבר על משהו שלא רואים אותו, אז גם הם נעלמים ולא רואים אותם, וגם הכובעים הלבנים נמצאים מאחורי הקלעים וגומרים אותם, אבל לא רואים את זה. יש לי חסידה מביאה הסכם למקום הציבורי שנותן הרבה הרגשה של משהו טוב. מקווה שאני לא מהירה מדי כשאני קוראת, אני משתדלת להיות איטית, כדי שתבינו. נורא קל לקרוא את הקלפים האלה. בואו נקרא עוד. למען מי נעשה כל הסדר הזה? למען הילדים. מה עשו לילדים? דברים איומים. מה עשו לילדים? בסדר? עשו להם דברים איומים. אני לא אומרת, אתם תחקרו, אתם תגלו בדיוק מה שהקלפים מדברים. 13, 8, 6, מאחורי הקלעים, ילדים בספינות. מה עשו לילדים בספינות? הכל קשור בהכל, הקלפים מדברים, אנחנו רק קוראים אותם. אז מה עשו לילדים בספינות? זה מעברים של ילדים, זה יכול להיות קשור לכל מיני ארגונים שכאילו תומכים ועוזרים לילדים, ומאחורי הקלעים לא בדיוק הייתה שם עזרה, אלא היה בדיוק הפוך. אבל זה הגורל שלהם. הגורל שלהם, זאת אומרת, גמור, מי שולט על הגורל, סוף זה התחלה תמיד. כובעים הלבנים שולטים עליהם, הגורל שלהם, הם היו בשמחה זמנית, חסידה מגיעה, נותנת שוט בראש, והשוט הוא כלפי העכברים, שהם המערכת המשפטית, עכברים. יש לי פה ספינה מחול, תראו איך עושים את זה כשקוראים את זה מלמטה למעלה. אני משתדלת לא להיות מהירה כדי שתראו איך אני קוראת. אז יש לי פה ספינה מגיעה מחול, מאיפה מגיעה הספינה? מה יש בים? השחטות של ארצות הברית. ספינה מגיעה מחול, לא רואים אותה, נכון? לא רואים את המשחטות, לא רואים את הספינות בחול.
מה הם עושים? הורסים, מחסלים, והם עושים את זה בחוכמה, יש להם תוכנית ביד. הכל נעשה למען הילדים, החוזה הוא חוזה של הבריאה, להציל את הילדים בעולם, בכל העולם, ספינות. זה לא רק פה, זה ילדים בכל העולם שהשיתו אותם, סחרו בהם בכל העולם, ילדים נסחרים בעולם. אז יש לי פה ילדים, החוזה הוא חוזה אלוהי, לנקות את העולם, לא מקום אחד, הרבה מאוד ילדים סחרו בהם, סיפור מאוד עצוב, מאוד עצוב. מי מציל? כובעים לבנים. יש לנו את השאלה הזאת ואנחנו עוברים לשאלה הבאה. מי שחושב שזה מהיר מדי בשבילו שאני פורסת, אז יראה את זה יותר לאט ואז יקבל עוד זה. רגע, אני חושבת ששמתי את זה הפוך, ככה. כן, אז בואו נערבב אותם עוד פעם. האם מערכת המשפט, השאלה הבאה, האם מערכת המשפט בישראל שולטת על הממשלה והחלטותיה? וזה לא משנה איזה ממשלה, ימין ושמאל. בואו נראה. אנחנו מערבבים, חושבים על התשובות, לוקחים, אני באה לי מכאן לקחת, שלא תגידו מה היא בוחרת קלפים, אני לא יכולה לבחור, אני מערבבת יחד איתכם. טוב, מדי פעם אני גם מוציאה מאמצע הפריסה. אז יש לי פה את הדבר הבא. שאלנו, האם מערכת המשפט שולטת על החלטות הממשלה? אז יש פה דלת נסגרת ודלת נפתחת. מה זה אומר? אם ממשלה החליטה משהו, באים הקונילי מינים בגלימות ומחליטים אחרת. אז האם כן? כן, ממשלה החליטה, נכון? יש לי דלת, החליטה משהו, באים אלה, אומרים מה פתאום החלטתם? אני חושב שלא, אני מחליט. אז האם הם מחליטים במקום הממשלה? התשובה היא כן, ממשלה החליטה, סוגרת דלת, באים אלה, פותחים את הדלת והם מתחילים עם הדרך שלהם, כי הם שולטים, הם נותנים בראש, יש להם שוט. גלימה, שוט, הארי פוטר, יש לו כל מיני מקלות של קסם. יש לי פה חסידה חדשה, מגיעה לתמונה. בואו נראה מה אומרת החסידה, נפתח מפה. מביאה לי הכרה, הבנה, עושים הכל בהבנה, עושים הכל באהבה. נכון? בואו נראה מה החסידה אומרת לי. פותחת את הכלא, עוד הפעם מלט. טוב, אפשר להתפטר מהם. טוב. שאלנו לגבי מערכת המשפט בישראל, האם היא שולטת על החלטות הממשלה? בוודאי שכן. איך רואים את זה בפריסה? ממשלה החליטה, סוגרת דלת. באים הטיפוסים, הנה הם פה עוד הפעם. יש הרבה מהם. באים הטיפוסים, אומרים מה פתאום? מה סגרתם דלת? תנו לפתוח. פותחים, נותנים בראש, ביקורת, לא נראה להם, לא לטובה, לא זה. עכשיו יש כאלה שיגידו, זה טוב שהם מבקרים את הממשלה, כי ככה הם שומרים על האזרחים. אבל הם לא שומרים, יש עכברים. אם זה היה לטובה, הקלף הזה היה פה. בסדר? מי שמכיר את הקלפים וקורא ומתרגל הרבה עם הקלפים, מקשיב לי, לא יודעת, רואה איך פורסים. אם הקלף, אם הביקורת של מערכת המשפט בישראל, הביקורת, אם היא הייתה טובה, היו פה קלפים אחרים. פה מראים לי שיש הרבה ביקורת כלפי הממשלה, אבל הביקורת באה ממקום לא טוב. זה מקום שהורס, זה לא מקום שבונה. למה? כי הם משויכים למשהו סודי. איך רואים את ההשתייכות למשהו סודי? הם משויכים לכלוב של זהב. והכלוב של זהב מדבר על משהו שנחמד לי ונעים לי בו. זאת אומרת, יושבים במקום טוב, גלימות, נחמד לי, הרבה כסף בכיסים, זהב, נכון? כלוב של זהב. אבל הכלוב הוא מלא עכברים. מה אומר ההסכם? אישה, בוא נראה, חול. זה יכול לסמל ארצות הברית גם, בסדר? או עידן הנשים, עידן הדלי, בסדר? הופה, יפה. אז יש לי פה מצד אחד, יש לי פה אישה. יש לי פה אישה. אגב, הראש של העכברים יושבת שם אישה, לא?
אתם תדעו לבד. אני אף פעם לא אומרת שמות, כי הם לא באמת איזה מעניינים, הם רק דמויות בסרט, אנחנו רואים סרט. אז בראש הכלוב, נכון? בראש האלה שרוצים לפתוח, יושבת אישה, נכון? אז יש לי פה אישה שהזיזו אותה מהמקום, כי היא נמצאת בתוך העכברים, וגבר הוא זה שהזיז אותה משם, בסדר? עכשיו, מה עוד רואים בקלפים? סליחה. יש לי פה חוזה של אישה, אישה מגיעה מחול. אז אישה בקלפים גם, היא מבשרת על ארצות הברית. ליברטי, פסל הליברטיס, פסל החירות. היא מבשרת על עידן הדלי, עידן הדלי זה הנהגה נשית. זאת אומרת, האישה מגיעה בספינות, מגיעה מחול, ארצות הברית, ליברטי, חופש, ומונהגת על ידי גבר. טראמפ? מישהו נחמד? מה טראמפ עושה? הוא למען הילדים. לא משנה אם זה טראמפ, זה דמויות. אנחנו רואים סרט, זה לא משנה איך קוראים לו. אנחנו רואים את הנשיא טראמפ, אבל מאחוריו יש את הפילאדים, אבל זה לא משנה. אז יש לנו גבר ששומר על הילדים. הוא רוצה להביא אותם לחופשי, נכון? אישה, חופש, ליברטי. ילדים, בית, בואו נפרוס עוד אחד, וגורל. ילדים, בית, גורל. אולי אני אכניס עוד קלף. רק רגע. נערבב את הקלפים ככה טוב. הנה. 1, 2 ו3. יפה, נשים אותם בצד. אז מה יש לנו פה? רגע. אני אמשיך את הפרייה, דקה. נסגור את האור ונוכל לראות הרבה יותר ברור, בלי הסנבור מלמעלה. אז יש לנו בעצם אישה, חול, יש לי גבר, אז אמרנו, אישה יכולה לבשר לארצות הברית, חופש, עידן הדלי, עידן הדלי מציל, שומר, מגן, עידן הדלי עושה צדק, עידן הדלי משחרר את האזרחים מהציפורניים של העכברים, כי הם העכברים, אנחנו מדברים על מערכת משפטית. אז יש לי אישה מחול מגיעה, יש לי צבאות ארצות הברית, יש לי פה כובעים לבנים, זה לא משנה איך אנחנו קוראים לזה, זה צבא ארצות הברית שייך לנשיא טראמפ. מה הם עושים? מצילים את הילדים. הילדים בתוך הבתים. הילדים יכול להיות אפילו פנימיות, כי יש לי ממשלה ויש לי בית. אז זה יכול להיות ממשלות שולטות על בתים, שולטות על בתי פנימיות, בתי יתומים, זה יכול להיות בתי ספר, זה לא משנה, זה ילדים, ילדים בתוך בתים. כי הוא רוצה לשמור. עכשיו, ילדים האלה שהיו, אנחנו מדברים על דברים איומים שעשו להם, תשימו לב שהפריסה היא תמיד נוגעת בנושא של הילדים, אני לא בוחרת קלפים, מערבבת ויוצאת, אבל הקלף של הילדים תמיד יוצא, זאת אומרת שנעשה פה מהלכים ענקיים לשמור על הילדים, יש פה גבר שמציל ילדים, הוא מגיע מחול, בסדר? כל זה כדי לשמור על הילדים. ילדים שסחרו בהם בספינות, תשימו לב, ילדים, יש לי כאילו אבא, אמא, ספינה והילדים פה, אז ילדים עושים בהם מסחר. מי שכר יותר בילדים? הגברים שכרו בילדים. היו גם נשים, אבל עיקר המסחר הגיע מגברים. אז יש לי פה חזון חדש גם, זה לא רק ילדים, זה גם חזון חדש. אז חזון חדש פותח לי דלת חדשה, זה גורל המדינה, הכל הולך ומשתנה. השאלה הייתה, האם היא שולטת על החלטות הממשלה? בוודאי שכן, בוודאי שכן. שולטת, הרי מה זה החלטות ממשלה? מה זה ממשלה, ילדים ובית? זה בתי ספר גם. זה יכול להיות ילדים, זה גם בני 20, זה גם ילדים וגם בני 30 ויותר. אז זה יכול להיות קשור גם למערכת חינוך, לחנך משפט, לחנך בתי ספר, אוניברסיטאות, מכללות, מערכת המשפט. הכל הולך ומשתנה, כי הכל נחתך. אז יש לי פה ילדים, שכרו בהם. יש לי פה חזון חדש, כי אפשר לקרוא את זה בכמה אופנים. אז חזון חדש, להביא את האמת לתוך הבתים. מאיפה יביאו? מחול, מסייבר, EBS, מביאים את האמת כלפי הילדים, מספרים מה קרה לילדים, מספרים את האמת. חזון חדש נפתח בתוך הבית, תודעה חדשה. זה הגורל של מערכת המשפט.
השואל, הם היו שואלים בתוך הממשלה, היו להם כל מיני אנשים ששמרו על האינטרסים שלהם בתוך הממשלה, והאנשים שהיו בתוך הממשלה הוצאו משם, כובעים הלבנים עושים את הסדר, והאנשים האלה של מערכת המשפט שהיו במקומות מאוד בכירים, שואלים, ערמומיים, בסדר? בתוך מערכת המשפט, המגל אומר שנחתך. בסדר? מוציאים אותם, לוקחים אותם, הם נעצרים, הכל נעשה בסתר. טוב, בואו נקרא עוד, יש לנו עוד שאלות לגבי מערכת המשפט. בבקשה, מערבבת. מה תפקיד הרפורמה המשפטית שהייתה אמורה להיות לפני שנה בישראל בקיץ 2023? ניסו לעשות רפורמה משפטית והציבור שמר על השופטים. אז בואו נסתכל. מה תפקיד הרפורמה המשפטית שהייתה אמורה להיות לפני שנה בקיץ 2023? אני לוקחת פה, מערבבת, לוקחת פה, נכון? ומתחילה. לגמור, לחסל את העכברים שגם מנסים לברוח. בסדר? מה התפקיד? מה התפקיד? לחסל מערכות מיושנות, לחסל את העכברים. לוקחת מכאן. כדי להביא, הספינה מביאה, להביא בריאות. לשנות את הסרט. להכתיב מסלול מחדש. לחשוף את האמת עליהם. זה לגלות בקטנה, SMSים, מכתבים, רשתות חברתיות, וזה סודות עמוקים. אז לחשוף את האמת, בסדר? שואלים ערמומיים. חסידה מביאה. מה היא מביאה? מביאה הצלפות. אז השאלה, רפורמה משפטית הייתה אמורה לסיים כמה דברים. היא הייתה אמורה לסיים את המעמד של בסדר, הגלימות, אלה במערכת המשפט הבכירים. היא הייתה אמורה לסיים ולהזיז אותה מהתמונה, כספונה, מסיימים עכברים וזזים. זזים לבריאות. זה היה מה שאמור לעשות ברפורמה המשפטית, לנסות לעשות ניקוי אורוות, והתפקיד של הרפורמה המשפטית הוא כאן. בסדר? לחסל, לנקות, להוציא, לעשות פסח, לנקות את העכברים. תראו איזה יופי, פעם שלישית יוצא לנו עכברים, לא? אז יש לנו, למה נסו לעשות? כדי להביא הבראה לאזרחים, לעשות טוב. יש לנו מוות מסיומות לתקומה. תראו מה זה, מוות וחיים ביחד. אז מסיומת לתקומה. לגלות את החשיפות, להוציא סודות. אבל הרפורמה המשפטית הזאת הלכה והסתבכה. כי מה הם עשו? נכון, מה הם עשו? הם הוציאו אנשים לרחובות. כל השמאל קבל, מה עשה? הוציא אנשים לרחובות, הם הסיתו אנשים. כי היה פה מניפולציה. שואלים הביאו ביקורת, אנשים לא רצו לעשות, האזרחים לא רצו לעשות רפורמה משפטית. הייתה התנגדות ציבורית. עכשיו, במה זה עלה לנו, ההתנגדות הציבורית? בואו נראה. האם זה איכשהו קשור ל7 לאוקטובר? נכון? כי אתם אומרים, הייתה התנגדות ציבורית. מה קרה אחרי שהייתה התנגדות ציבורית? איך מערכת המשפט התנהלה? והאם היא קשורה ל7 לאוקטובר? מי יודע? אולי הקלפים יודעים? לא יודעים. יש לנו גבר, יש פה הרבה גברים והרבה נחשים. הרבה גברים, כמויות של גברים, נחשים. הם לא רוצים ביקורת, הם לא אוהבים ביקורת, הם אוהבים לעשות בלגן. הרבה מגיעים עם תוכנית, מוסתים, נכון? הרבה מגיעים עם תוכנית, או ציבור, הרבה מגיעים עם תוכנית. מוסת על ידי הגלימות.
לוקחת מהאמצע. מה זה גרם? מה זה גרם? ברגע שלא עשינו רפורמה משפטית, מהשורה הרביעית קשור לזה. יש לי פה גבר או גברים, זה לא משנה. הגבר הזה הוא גבר שואל. וזה לא, הוא אומר לי, זה לא אחד, זה הרבה. גברים שואלים, לובשים ירוק. הרבה גברים שואלים שקשורים לגלימות שהם בעצם רפטיליאנים, סתניים. מה הם עושים? הם יושבים במקום חזק. הם לא רוצים לאבד את הבית שלהם. לא רוצים לאבד את הבית. ויש להם הרבה כסף, הרבה בית, יושבים חזק. טוב. מה הם ניסו לעשות? לעצור את הממשל. לעצור את הממשלה. לעצור. ניסו, הרבה מהם ניסו. נכון, להמריד את הציבור. בתים זה ציבור, זה אנשים. ניסו להמריד את הציבור. ניסו להמריד, נתנו הנחיות לציבור, להלהיט אותו. הרבה מאוד ציבור, בתים, ציבור, הסתות במדיה. למה כל זה נעשה? נעשה הרבה הסתות במדיה על ידי הנחשים האלה. זה לא הם, זה אלה שמופעלים על ידיהם, נכון? כל מיני שבבניקים, חמודים. אז הם הנחשים יצאו לפעולה, נחשים לפעולה. יש לי פה נחשים מקובעים, הרבה זמן נמצאים בתפקיד שלהם, שולטים על האזרחים על ידי הסתות, הרבה מאוד נחשים. מה הם ניסו לעשות? לעצור את הממשל או להשבית את הממשלה. אבל זה נגמר במשהו עצוב מאוד, כי שאלנו על 7 לאוקטובר. כל אחד יחשוב מה בא לו. ולא להגיד אין קשר, יש קשר, למה אין קשר? בואו נראה מה קרה. הקלפים ידברו, מה אנחנו כולה קוראים? מה היה לי במקום ציבורי? נכון? מה היה לי במקום ציבורי? היה לי עצוב במקום ציבורי, ולא אחד, כמויות של אנשים שנפגעו במקום ציבורי. אנחנו מדברים על 7 לאוקטובר. טוב, אז היה לי עצוב, נכון? אלה שעומדים במגדל, אלה ראש המגדל, הם הכל בנסתר כמובן, הם פועלים הכל בנסתר כי ההר מסתיר. רצו לחסל את הממשלה, רצו להפיל את הממשלה, סיפורים. זה גלימות, זה קשור לעכברים, גלימות. נהיה מכל הסבתוכה הזה משהו מאוד עצוב במסות, נכון? כי עכברים, מסות של עכברים, מסות שמחבלים, נכנסים ועושים משהו עצוב במקום הציבורי. אגב, המקום הציבורי הזה, שזה הפסטיבל נובה ומה שקרה ב7 לאוקטובר, הכמויות היו צריכים להיות הרבה יותר גדולות. והכובעים הלבנים נכנסו באמצע ועצרו את זה. למה הם לא עצרו את זה מההתחלה? למה הם לא עצרו את זה מההתחלה? כי רק הצער יכול להעיר אנשים. אתה לא יכול לדעת מי הטיפוסים האלה, בלי לראות בעיניים בבית. אין. עכשיו כל מיני מחבלים, נכון? מחבלים. המערכת המשפטית מגנה על מחבלים. איפה נשמע כזה דבר? אז להבין מה זה מערכת משפטית. עכברים, למה רצו לעשות רפורמה משפטית? להפסיק את העכברים. לעשות ניקוי אורוות. להוציא החוצה את מה שרקוב. אבל הם לא רצו לעשות את זה, הם המשיכו הלאה. המשיכו הלאה עד שקיבלנו את כל הבלגן של 7 לאוקטובר. טוב. אנשים חכמים מחברים, חוקרים. אין אמת אחת. האמת היא מורכבת, משתנה לפי שעה. האם הרפורמה המשפטית, שאלה האחרונה, האם הרפורמה המשפטית תחזור במדינת ישראל? האם צפויה להיות רפורמה משפטית? מהיום ואילך, האם תהיה רפורמה משפטית? האם יחזירו את זה עוד הפעם? ואם אפשר לדעת מתי בערך? רגע.
נערבב עוד פעם כי קצת התברכו לנו כמה קלפים, מערבבת עוד פעם. הנה, פותחת באמצע. בית. הרבה. מה שניסו לעשות אז נעצר. הרבה בתים עצרו, הרבה ציבור עצר את הרפורמה המשפטית. מתחילים מהעבר, מגיעים אל העתיד. מקום ציבורי, מחליף ידיים, בוודאי שתהיה רפורמה משפטית. מקום ציבורי, מחליף ידיים. מה הציבור קיבל? בלוק לפנים. איך התעוררו? ולא בלוק אחד, הרבה בלוקים. פתאום הם מגלים את האמת, כי זה ציבור. אז יש לי פה מקום ציבורי, מחליף ידיים, בשורה מגיעה, נביא מפה. חוזה חדש. לאט, אבל בטוח. להוציא אותנו מהכלא הזה שנקרא הכלא של העכברים, של החונטה, של מערכת משפטית. אז יש לי. בואו נראה מה עוד. כובעים הלבנים עושים הכל, מחסלים עכברים. כי התפקיד הוא לעצור את העכברים. בואו נראה מה עוד. זה הגורל של המדינה וזה לא רק שם. כובעים הלבנים נותנים את האמת, מראים לנו את האמת. ממתי שומרים ומגינים על עכברים, על מחבלים? ממתי מממנים מכספי ציבור את העורכי דין למחבלים? ממתי מערכת משפחתית כועסת על כך שמחבלים אוכלים נקניקיות בכלא? נכון? אתם צריכים להבין, חזון חדש מגיע. אוקיי, חזון חדש מגיע, יש איתו גם עצב. למה? כי כשאנחנו מגלים מי הם הטיפוסים, תראו, פעם רביעית, יותר מזה אין. פעם רביעית מתוך 4 שאלות שהם יוצאים פה. כל פעם, כל שאלה הם יצאו פה. הכובעים הלבנים נותנים להם בראש. כובעים לבנים שולטים בכל הסרט הזה. העכברים מתחלפים למשהו אחר. מצד אחד עצוב לנו, מה שהם עשו לילדים, שאלוהים ישמור. אבל הקרמה תמיד חוזרת. אז יש לי פה עכברים, יש לי פה משהו חדש, כובעים לבנים נותנים להם בראש, זה הגורל של המדינה, רפורמה משפטית חוזרת. יש לי 33, משהו שהם מאוד אוהבים. נכון, יש לי גם פירמידה קטנה, פה מעל, אבל זה לא קשור לקבל, זה חלק מהכלוב, כי אנחנו יוצאים מתוך כלוב הזהב, הם יוצאים מזמן מכלוב הזהב, אבל 33, אנחנו מדברים עכשיו על זמנים, אז יש לי 5 פחות 2, 3, נכון? 3. אז זאת אומרת, זה יכול להיות 3 ימים, 3 שבועות, 3 חודשים, או מרץ 2025, או תוך 3 שנים. אני מקבלת 3 חודשים או מרץ, יותר חזק לי. בסדר? 3 חודשים זה יכול להיות נובמבר. חודשים מאוד חזקים. שכמובן שר המשפטים יגיד מה קורה, חייבים לעשות רפורמה משפטית עוד פעם. אז או שזה יחזור בנובמבר, או שזה יחזור במרץ, ומרץ זה אמצע פברואר, כי זה תמיד מתחיל חצי חודש קודם. לא לשכוח, גם הפריסה הזאת מראים לנו מה שעשו לילדים, הצלפות, עכברים, ילדים עצובים, גורל משמיים, מתקן את כל הדבר הזה. עכשיו יש כאלה יגידו, אני לא מבין מה עם קשקשת, מה הקשר, מה קשור ילדים, מה קשור. אתם תחקרו ותגלו. אנחנו יוצאים מעידן של להאכיל המונים במידעים ברורים, אומרות הישויות. המידעים צריכים להיות בצורה של מרתק, משהו חדש, בצורה של מסתורין, כי זאת המיסטיקה, המיסטיקה זה מסתורין. אין אמת אחת, כל אדם יחקור, כל אדם יגלה את האמת שמתאימה, וישנה את הדעה שלו ואת האמת שלו מעונה לעונה. זה מה שעושים, זה מה שכולם אמורים לעשות. אבל אגב, תשימו לב, סוף זה התחלה, מה שנעשה לילדים נורא עצוב, וזה הולך להתגלות בבית, בציבורי. ציבורי ובית, אינטרנט, ציבורי ובית, מדיה בטלוויזיה, ציבורי ובית. מביאים את האינפורמציה של הציבור בתוך הבית. התהליך הוא איטי.
אבל הכל קורה. הרפורמה המשפטית חוזרת. עכשיו זה יכול להיות גם, חוץ מ3 יש לי גם 5. אז כי 3 ועוד 2 זה גם 5. אז זה יכול להיות גם בין, אופציה נוספת, כי זמנים זה משהו מאוד דינמי. זה יכול להיות גם או מרץ, נכון? דיברנו על הספרה 3 יחידות, או 5 יחידות. 5 יחידות זה או 5 ימים, שבועות, חודשים, או במאי, או 5 שנים. זה לא שנים. הם אומרים לי, הישויות זה לא שנים, זה ביחידות של שבועות, חודשים, או מספר של חודש. 5 יכול להיות מאי שיבוא 2025. 2025 גם מסתיימת בספרה 5, אז זה גם יכול להעיד על מהלך כל השנה. יפה, מקסים. אז יש לנו את הפריסה הזאת, יש לכם אותה מולכם. לזכור תמיד שאין אמת אחת. מותר לחשוב שונה, מותר להביע דעה, הכל בסדר. ברגע שסותמים לך את הפה, זה לא טוב. כי ובבריאה יש חופש. אין דבר כזה לסתום לאנשים את הפה. מותר להם לדבר, מותר להם להביע דעה. וברגע שיש כל מיני אנשים עם כל מיני סוגים של גלימות, שמוקלטים ומושמעים בכל מיני פוסטים, נכון? ברשתות החברתיות, מוקלטים ומושמעים שהם אומרים שהם, אם מישהו לא נראה להם, אז הם תופרים לו תיקים. כי זה מתפרה מעולה, נכון? נורא יפה שמה לתפור. האם המערכת המשפטית בישראל תופרת תיקים לאנשים? בסתר. בטח שעושים, בסתר. תופרים תיקים, הורסים לאנשים את החיים. מכניסים אותם לכלא, מוציאים אותם מהכלא. אנחנו פורסים, הקלפים עונים. זה לא אני, זה הקלפים. אני רק פרסתי, אני רק קראתי. בסדר? אז שיהיה לכם בכיף. יש לכם פה באמת את האינפורמציה. ולהבין שכולנו חוקרים. באמת, האדם שלא חוקר לא מבין את משמעות פשר חייו. הגעתם לפה לחקור, לא להאמין לכלום למה שאני אומרת. אתם תחקרו ותגלו בעצמכם. בכל הספרים שלי כתוב, בתחילת כל ספר, אל תאמין לספר הזה, תיצור אמת משלך, כי לכל אדם אמת משלו. שמחתי להביא לכם את האינפורמציה, נגיד את 2 המשפטים המתוקים שלנו. חיוך על הפנים, תמיד להאמין באלוהים, כי הולך להיות מה זה מדהים, גלי לוסי.